רגע של מוסר. יום חורף, כל העיירה שלגים, קור אימים, והולך ראש ישיבה גדול, פוסע לאט לאט, מגיע לזה בית של אחד העשירים הגדולים. הרב עולה, מקיש בדלת, יוציא המשרת, כן, אומר לו, איפה האדון? אפשר לקרוא לו בבקשה? המשרת רץ לגביר, אומר לו, הרב פה נמצא, הרב הגיע פה. שרץ אליו, והרב לא נכנס, עומד בחוץ. עומד בחוץ, גשם מצליף וזה קור. יוצא עשיר לרב, אומר לו, הרב, מה שלומך? מה שלום הילדים? מדבר איתו כמה דקות, והוא רועד. אומר לו, כבודם, אפשר להיכנס לסלון? כן. נכנסו ביחד, עוד דלת. והעשיר כולו עדיין רועד מהקור הזה שבחוץ, הוא לא רגיל כזה. מתיישב, רב לידו, כבוד הרב, כן, מה אתה צריך? תראה, אני בדרך למטרה מסוימת. יש פה הרבה אנשים שגרים בעיירה. אין להם בחורף עצים להסקה. בית קר להם. אני אוסף כסף בשבילהם, אולי תיתן לי משהו, תרומה, שיהיה להם חם בבית. כבוד הרב, בשמחה רבה, למה לא? אבל למה עמדת בחוץ כל הזמן? למה צריך? הייתי חסר ישר אליי, בדיוק אומר לך, שומע אותך, מה הבעיה? אני אגיד לך את האמת. אתה גר בבית, חם לך, הכל מצוין. כשאני אגיד לך, יש לאנשים, קר להם, לא תבין מה זה. עמדת בחוץ רבה דקות. הרגשת מה זה הקור הזה. מה החורף משקר לו, איך הוא מרגיש. עכשיו תבין בדיוק כמה חשוב לעזור לשני. כשאדם מרגיש על הבשר שלו, ואהבת לך כמוך, כמוך, הכל נראה אחרת. הכל נראה שונה. כשמרגיש את החבר כמוהו, אז הוא יודע לעזור לו בכל הכיוונים. ואהבת לרעך כמוך.